היי, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-30 בספטמבר 2009, יום רביעי, שעת שקיעה בחוף גוטה. על רקע השמש השוקעת לחופי הים התיכון, לפניכם תחזית קצרה לימים הקרובים. כפי הנראה הקיץ חוזר, ובחג הסוכות מחכים לנו ימים חמים. מחר יום חמישי, ללא שינוי ניכר בטמפרטורות, הרוח צפון מערבית עד צפונית כ-13 קשרים, והים יהיה נמוך מאוד, כמעט ושטוח. ביום שישי עלייה בטמפרטורות שתימשך גם ליום שבת, וביום ראשון ללא שינוי ניכר. לסיכום, בימים הקרובים ללא תנאי גלישה עבור גולשי הגלים, ועבור הקייטסרף תנאים גבוליים. עד כאן להפעם. המשך יום טוב, להתראות.